אהלן, אהלן ג'מעה. הייתה איזו שטחנית, באה לה מישהו, אומרת, תסדרי לי מישהו. וואלה, וואלה, אני אסדר לך. באמת הביאה לה מישהו, אחרי שבוע התחתנו. אחרי חודש הוא בא אליה, בן אדם, לשטחנית. וואלה, אני לא מתאים לי, ביי, ברח. הלכה, חיפשה עוד בחור, מצאה לה עוד בחור, שטחה ביניהם. וואלה, אחרי שבועיים התחתנו. אחרי חודש וחצי הוא בא אליה, לשטחנית, אמרה לה, לא מתאים. היא משתגעת, מה לעשות? הלכה מצאה עוד אחד. בא, קירה ביניהם, התחתנו, הכל בסדר, אחרי שלושה חודשים הוא בא, לא מתאים. תפסה אותו מפה, אומרת לו, הלו, אתה חייב להגיד לי, אתה השלישי, למה אתה לא טוב לך? אומר לה, לא יכול. מה הבעיה? אומר לה, למטה. אומר לו, מה למטה? אומר לה, ריח של בצל, אני לא יכול לסבול את זה. וואלה, היא השתגעה, אמרה, אתה יודע מה? וואלה, אני אחפש משהו. הלכה, חיפשה, חיפשה, מצאה אחד, חסר חוש ריח. אמרה, וואלה, זה יתאים לה. וואלה, סדרה ביניהם, הכירה ביניהם, וואלה, התחתנו. אחרי שלושה חודשים, ההוא בא לה, כולו בוכה, עצבני, לא רוצה, אומרת לו, מה לא רוצה? מה הבעיה? אומר לה, למטה. אומרת לו, מה למטה? אבל אתה חסר חוש ריח, איך למטה? אומר לה, כן, אבל הדמעות, הדמעות.